אני אמיר אוחנה, בן מאיר ואסתר, יושב ראש הכנסת, שותפו לחיים של אלון ואבא של אלה ודוד, מתכבד להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-76 של מדינת ישראל, לכבוד המשרתות והמשרתים בצבא ההגנה לישראל ובכוחות הביטחון, המשמשים כמגן וחרב שלא היו לנו 2,000 שנה, הנלחמים כעת בשדה הקרב כדי להשיב את הביטחון וכדי להשיב את חטופינו. לכבוד אחינו, יהודי התפוצות, שהתגייסו בהמוניהם לתרום, להשפיע ולעמוד לצידה של מדינת ישראל במלחמתה הצודקת. וכל זאת, בזמן שהם מתמודדים עם גלי אנטישמיות, כמותם לא נראו מאז השואה. לכבוד הכנסת, המייצגת את עם ישראל על כל גווניו ולתפארת מדינת ישראל.